נחמד מצידו של ג'וזף שהוא נתן לנו ככה את הלשכה שלו, את לא חושבת? מה? אני לא שומע, דברי יותר ברור. מה אמרת? תסתכלי עליי. מה? מה? תקשיבי רגע. היי, ליאן. אם זה הבת שלך, זה בסדר, אוקיי? הבאנו לה בחדר השני, הבאנו לה מטפלת, יש לה צעצועים. הכל בסדר. שקט אמרתי לך, די! בוא נראה קודם כל מה עם בעלך היקר. מה? מה זה נעלן זאביק? אין מה נשמע זאבינקה? אין התגעגעתי לך זאבינקו? מה אתה רוצה? לא, אני לא רוצה ממך שום דבר, אתה יודע מה? אבל יש פה מישהי אחרת שרוצה להגיד לך משהו. הנה, אני שם על ספיקר. ליאן? ליאן, איפה אתם? לא בדיוק טיפוס ורבלי, אשתך. מה עשית להם? מה עשית להם? לא יקרה להם שום דבר אם אתה תיתן לי את הקלטת. תגיד מתי ואיפה? מחר אני יודע לך בדיוק. למה מחר? למה מחר? זאביק! אם אתה לא מתוקר בבת שלי, נשבע לך שאני ארוג אותך. אני ארוג אותך, זאביק. אני לא רגיל שאת מלחמת. Oh,